לילה טוב, אנחנו כאן עוד רגע נסכם את היום, אבל לפני זה רחמנה ליצלן, קצת חדשות טובות. לא פחות מחמש מדליות אולימפיות לישראל. כן, באולימפיאדה הבינלאומית בכימיה כמובן. השנה זה היה במתכונת של זום, בעצם מדובר בשני מבחנים, תיאורטי ומעשי. לכל אחד מהם יש עד חמש שעות את התוצאות שפט חבר שופטים בינלאומי, והשתתפו בו 240 תלמידים ותלמידות מ-60 מדינות. הזוכים שלנו הם רועי פאר שלקח את מדליית הזהב, בר שפר ורון שפרינץ שזכו בכסף, ווארד יחיה שזכה במדליית הארד. בתיאור נכתב שהם נדרשו להפגין ידע ויצירתיות כדי לפתור בעיות מאתגרות מאוד. אז אולי שווה לתת להם גם לנסות לפתור את המתווה של החזרה ללימודים אולי, או את התקציב, או שסתם ינסו לפתור את בעיית הכימיה בממשלה. כן, נצא לדרך שלנו, הנה. חדשות הלילה מתחילות. המשבר הכלכלי בממשלה ממשיכים לריב על התקציב, אבל זה לא מונע ממשרד ראש הממשלה לבחון אפשרות לחלוקת מענק נוסף בחגים. זה לא הזמן לקיצוצים, זה הזמן להזרים כסף לאזרחים. התפשטות קורונה בישראל בלי תקציב ובלי מענקים, מנהלי בתי החולים מזהירים מפני קריסה. חולים שמאושפזים בפרוזדור במדינת ישראל בשנת 2020, זה דבר שלא יעלה על הדעת. החשד להתעללות בפעוטון ברמלה, בעלת הגן וסייעת חמישית נעצרו בחשד למעורבות באלימות כלפי הפעוטות. ידענו מההתחלה שזה שהיא אומרת שהיא לא ידעה, זה לא באמת נכון. מוזיקה בצל קורונה, והלילה המוזיקאי טל סונדק עם שירים של גדולי המשוררים שלא זכו לאיבוד עד היום. אם הוא בורח לא אשאל ממה וגם פריחת הבלונים בדרום בריטניה לא ויתרו על הפסטיבל המסורתי והפריחו את השממה. שוב, שלום רב לכם ולכן ולילה טוב. למרות הביקורת הציבורית על תוכנית מענק לכל אזרח של נתניהו, יש מצב שממש בקרוב נקבל עוד אחד. עוד לפני שכל 6,700,000 השקלים פוזרו בין חשבונות הבנק שלנו כדי להתניע את הכלכלה לכאורה, ובמשרד ראש הממשלה שוקלים לתת עוד מענק לקראת חגי תשרי, שלום אמסטרדמסקי שלנו חשף הערב את היוזמה הזו שתצא לפועל רק אחרי שיבדקו באוצר אם אכן המענקים הנוכחיים באמת גרמו לנו לצרוך יותר, או שהם סתם צללו ראש לאוברדרפט שלנו בבנק. גם זאת אפשרות, והוא גם יחולק הפעם, אם זה יקרה שוב, באופן מדויק ויעיל יותר. עכשיו, כשלביטוח הלאומי יש את פרטי החשבונות בנק שלנו, כל כך הרבה מאיתנו, אבל מאיפה התקציב לכל המענקים האלה, זה מה שאנחנו שואלים. זה לא הזמן לקיצוצים, זה הזמן להזרים כסף לאזרחים. אנחנו צריכים להמשיך לדאוג לרווחת אזרחי ישראל, לפתוח את שנת הלימודים בזמן, להעביר למערכת הבריאות את המשאבים שהיא זקוקה לו. גם על זה קיבלנו עכשיו החלטה בקבינט הקורונה, כי הם זקוקים לכסף להערך לחורף. וכל זאת נשיג באמצעות תקציב מיידי. זהו צו השעה. כן, ראש הממשלה המשיך בהתעקשות שלו על חד שנתי, וגם גנץ המשיך היום לדחוף לדו שנתי. הכתב הפוליטיקן מיכאל שמש סיפר שהמפלגות החרדיות המשיכו במאמצים שלהן למנוע בחירות. היום זו הייתה התורנות של ליצמן וגפני ללחוץ על גנץ, להתפשר. המסר שלהם בשני הצדדים, מי שילך עם הראש בקיר והתעקש להפיל את הממשלה הזאת, לא יזכה לתמיכה שלהם אחרי הבחירות. ולא רק הוויכוחים האלה גורמים לתחושה שבממשלה שכחו שיש מגפה פה בארץ להתמודד איתה. היום ישיבת קבינט הקורונה הסתיימה ללא הכרעות. הם קבעו דיון נוסף ליום רביעי שבו הם אמורים לדון בתוכנית המפורטת של משרד הבריאות להגבלות על הערים האדומות. משהו שכן מתקדם כבר בהקשר הזה זה הקמת מפקדת הקורונה במערכת הביטחון, זאת שאמורה לקטוע את שרשראות ההדבקה. המפקדה תתחיל לעבוד כבר ביום ראשון על שיפור מערך הבדיקות, על החקירות האפידמיולוגיות ועל טיפול בערים האדומות. כן. וכמה אנחנו בנתוני הקורונה.
הלילה הזה. משרד הבריאות עדכן שמחצות ועד שבע בערב הובחנו 1,090 נדבקים חדשים, 331 מהם מוגדרים במצב קשה ו-99 מונשמים. עד כה מתו בארץ מהנגיף 546 נשים וגברים. שמונה מתו מאז חצות. בעוד בענייני קורונה, תקציב וחלוקת משאבים ציבוריים, כמה מיטות אשפוז אתם חושבים שהתוספו לבתי החולים בארץ בחמשת החודשים מאז הגיעה אלינו הקורונה? היום בוועדה לביקורת המדינה התברר לנו שהתשובה היא 19 מיטות בלבד נוספו בכל בתי החולים בארץ בתקופה הזו. אנחנו בכאוס, המחלקות מלאות לחלוטין. חולים שהגיעו אתמול, שלחו אותם הביתה, זה בושה וחרפה. אנחנו מלאים לחלוטין. וגם אם שמענו בימים האחרונים אופטימיות זהירה לגבי בלימה בהיקף ההדבקה, מנהלי בתי החולים שידרו היום פסימיות, והם התריעו שהם על סף קריסה, ממש כך. גם משרד אוצר וגם משרד הבריאות, ובמיטותא מכם, אם אני אומר לכם שאין לי משכורת לשלם את חודש אוגוסט, שתבינו, זה יוצר כאוס בבית חולים. אם אנחנו לא נקבל את ה-60 מיליון שקל, השערים ייסגרו. כן, גם בתי החולים הגדולים לא חסינים מפני קריסה, תיירות המרפא נמחקה לגמרי, וזה מה שהכניס להם הרבה מאוד כסף, וגם אלפי ניתוחים בוטלו, כל אלו הביאו אותם לגרעון, וכל זה באופן אירוני עשוי להביא אותם לפטר אנשי צוות רפואיים, דווקא בתקופה של העומס הכי גדול בשנים האחרונות. במידה והתקציבים לא יגיעו, לא נוכל להמשיך ולהעסיק חלק מצוותי בתי החולים. מדובר ברופאים, הרבה מאוד רופאים, מדובר באחיות. יבמה מאז שצהל חיסל חוליית מחבלים בדרום רמת הגולן, ועדיין לא ברור לנו אם זו הפעולה של חיזבאללה שהבטיחו לנו. כתבנו בצפון רובי אמרשלג עם הדיווח הזה משם. הנה. לילה טוב, 24 שעות חלפו מאז האירוע בדרום הגולן, שבו צהל סיכל ניסיון פיגוע, לא ברור עדיין של מי. צהל זיהה לפני 24 שעות חוליה של מניחי מטענים באזור שבו שכן עד לפני כשנתיים בית חולים שדה, ששם העניקה ישראל סיוע לסורים שמתגוררים סמוך לגדר הגבול בתקופת מלחמת האזרחים והכאוס ששרר אז באזור קונטרה ודרומה. בישראל מטילים את האחריות על המשטר הסורי, אף אחד עדיין לא נטל אחריות על האירוע הזה, ולא ברור האם זה הפיגוע שלקראתו התכוננו, פיגוע הנקם של חיזבאללה על מותו של פעיל הארגון לפני כשבועיים בפעילות שמיוחסת לישראל. בכל מקום כאן יש שגרה מלאה בכל מה שקשור לצד האזרחי ודריכות גבוהה מאוד בכל מה שנוגע לצבא. צהל מתוח כאן בכוח אש מאוד מאוד גבוה, ערוכים עדיין לקראת כל דבר שעלול להתפתח בגבול הצפוני, מראש הנקרה ועד חמת גדר, גם הגולן וגם גבול לבנון, הכל חזית אחת. כן, אז אולי עדיין לא לגמרי ברור מי שלח את החוליה הזו, אבל רועי שרון, הכתב הצבאי שלנו, סיפר לנו הערב שהערכה בצהל היא שלא מדובר בחוליית חיזבאללה, אלא במיליציה שיעית מקומית. בכל מקרה, את המטיילים ברמת הגולן, בחום של אוגוסט, המצב לא ממש מרתיע. שמענו את האמת רק עכשיו, מה שהיה פה בגבול. לא חוששים, טיילים, נהנים. מה נעשה, נשאר בבית? צהל פה, שומר, עובד יפה. עושה את העבודה. בואו נמשיך טייל בגולן. נזכיר שהמצב מול חיזבאללה התחמם בערך לפני שבועיים אחרי חיסול של פעיל הארגון בדמשק. נסראללה איים לנקום, ולפני שבוע נכשלה כזכור חוליה של הארגון שניסתה לחדור באזור הר דוב. גם אחרי האירוע אמש, הכוננות בצפון בינתיים תישאר על כנה. אנחנו דרוכים בגבול הצפון, רק אויב שאין לו שום היגיון ינסה לבחון את הכוח של צהל לפעול. יפעלו נגדנו, נפעל בכל העוצמה בחזרה. עכשיו להתעללות בפעוטון ברמלה. סייעת חמישית שעבדה בגן הפרטי, גן טולי, נעצרה הערב. זה קרה אחרי שחוקרי המשטרה ראו בתיעוד של המצלמות, שגם היא הפעילה אלימות כלפי הילדים. אמש נעצרה גם בעלת הגן, ליטל ברסי, בחשד להזנחת קטין ולמעורבות שלה בהתעללות בפעוטות האלה. שופטת בית המשפט השלום בראשון לציון העריכה היום את המעצר שלה ושל ארבע סייעות נוספות עד יום חמישי. התיעוד של מקרה האלימות אסור עדיין לפרסום, אבל השופטת התייחסה אליו היום בדיון ואמרה שמהחומר עולה תמונה מזעזעת של אלימות שהופעלה כלפי פעוטות במשך תקופה.
על ידי ארבע סייעות וכן על ידי חשודה זו, בעלת הגן. דומה שהאלימות שהופעלה כלפי הפעוטות הפכה לשגרה של ממש. גם הורי הפעוטות הגיעו הבוקר לבית המשפט. ידענו מההתחלה שזה שהיא אומרת שהיא לא ידעה, זה לא באמת נכון. היא ידעה. היא הייתה שם פיזית, היא נהגה באלימות פיזית, היא פשוט שתקה. איך הילד שתקה? מרביץ לעצמו וצוחק, זורק את האוכל על הרצפה, מסרב לאכול וקשה לו להירדם בלילה. וגם הפעם מסכת ההתעללות נחשפה הודות למצלמות האבטחה, אבל האם מצלמות מספיקות כדי לפתור את בעיית האלימות במעונות הגיל הרך? לילה טוב לענת דייגי, חברה בארגון הורים למען אחריות מלידה ומקדמות חוק המעונות. שלום לך, לילה טוב. היי, לילה טוב. בואי נרוץ יומיים קדימה. יום רביעי את תהיי בוועדה לזכויות הילד של הכנסת, ואת מדברת. מה את אומרת לחברי הוועדה? מהו המשפט הראשון שתגידי להם? המשפט הראשון שאני אגיד הוא דווקא כן נוגע למצלמות. המצלמות אמנם לא פתרון, אבל הם כלי מאוד מאוד חשוב, ואני שואלת אותנו, בעצם איזה מקרה של התעללות אנחנו ראינו ללא מצלמות? אין כזה דבר, הרי אנחנו חייבים את המצלמות בשביל להבין מה קורה בשטח ובשביל להבין את גודל היקף התופעה, שאין ספק שאם אנחנו רואים עוד מקרה בחומרה כזאת גבוהה, סביר להניח שזו תופעה הרבה יותר רחבה מאשר שהציבור יודע ומוכן לקבל. וזה רלוונטי יותר מתמיד, כי חוק המצלמות הרי נדחה בשנתיים, כן? אגב, הסיבה היא כדי להקל כלכלית על המעונות, במיוחד בתקופת קורונה, בגלל שהם קורסים מבחינה כלכלית. אז איך אפשר באמת לגשר בין האילוצים הכלכליים והביטחון של הילדים שלנו? אני חייבת להגיד שהעלות של מצלמות היא כל כך שולית. בעלי מעונות, רבים מהם כבר התקינו מצלמות, שלא נאמר, אמרו שזאת לא העלות הגדולה מבחינתם. יש כאלה שלא התקינו בגלל שהם מחכים לחוק, לראות בדיוק איזה סוג של מצלמה. השורה התחתונה, זאת עלות כל כך שולית. בספטמבר 20 הולכים להיכנס להסתגלות בזמן קורונה, ללא גישה של ההורים לגן, כל כמויות של ילדים, יותר מ-400 אלף ילדים הולכים להיכנס בקרוב להסתגלות. אני רוצה להבין איך יכול להיות שההגנה כל כך מינימלית והראשונית הזאת של מצלמות, אפילו את זה אנחנו לא יכולים לתת לילדים שלנו. כן, אבל ענת, זה לא רק יישום החוק הזה, שהוא כמובן חשוב, זה גם החוק עצמו שיש לכם ביקורת עליו, הוא לא מספיק מקיף. זה נכון, הוא גם, בחוק המצלמות יש כל מיני בעיות שהן בסך הכל מינוריות, ואני מאמינה שאפשר לעשות תיקון פשוט וקליל, והצענו. תראה, היום את המצלמות אפשר לפתוח רק על ידי תלונה למשטרה. עכשיו, המשטרה בודקת דברים שהם פליליים וברמה של חומרה מאוד גבוהה. כלומר, רק אם באמת יש פה אלימות ברוטלית, אז המשטרה תתערב. אבל אני רוצה שיהיה אפשרות גם לגשת עבור דברים שהם בתחום האפור, נאמר את זה. בעיניי, אגב, הם לא תחום אפור בכלל. ילד שמתיחים אותו על מזרונים, ואני מכירה באופן אישי תיקים שנסגרו מחוסר עניין לציבור, זה תיקים שצריכים לפחות טיפול של אגף מעונות היום. כן, זאת אומרת, צריך להיות איזשהו... כל סוג של אלימות כלפי ילדים זה בוודאי לא עניין אפור. אבל אולי מצד שני, עדיף שלא כל אחד יוכל לשחק עם המצלמות האלה. ולמה את חושבת שאם תוגש תלונה מהמשטרה, גם אם מדובר במשהו אפור, הם לא יבואו מיד לבחון את החומר המצולם מהגן, אחרי הכל מדובר בילדים. אני אומרת את זה מניסיון רב. מניסיון? מה? הוגשו תלונות למשטרה והיא לא בדקה דברים כאלה? כן. אני מכירה מקרים מאוד חמורים. בואו נתחיל מהנתונים היבשים, אוקיי? בערך מעל 50% מהתיקים של אלימות בגירים נגד קטינים במסגרות טיפול, בגיל הרך, נסגרות בגלל חוסר ראיות. זה כבר, בוא נתחיל מזה, אין בכלל מצלמות. אחר כך, העילה השנייה שהם נסגרים בגינה, שזה משהו כמו 30% מהתיקים, זה חוסר עניין לציבור. כלומר, גם כשהמשטרה סוף סוף לוקחת את הראיות, בסופו של דבר לא עושים עם זה שום דבר. כן, זה מטריד ומדאיג. תגידי, היום ראש הממשלה נתניהו נותן הוראה ליושב ראש הקואליציה מיקי זוהר ולשר אמסלם לקדם חקיקה שתחמיר עם מקרים מהסוג הזה. זה לא מרגיע אותך? תראה, אני, זה מבחינתי ספינים ואני לא מתכוונת להגיב לזה. ספינים? אני אישית לא מאמינה.
אני לא מאמינה בהרתעה על ידי אנישה, אני לא חושבת שזה יפתור את הבעיה. אין שום ספק, אגב, שכן צריך אנישה. לא יכול להיות שבמדינת ישראל מישהו זורק נעל על שופט ומקבל 3 שנים, ובעוד שמישהי שבעצם אינתה ילדים במשך חודשים רבים, לא תיענש בשום צורה ותקבל כמה חודשי מאסר על שירות. זה בלתי נתפס. כן, זה ברור. ועם זאת, זה לא מה שיפתור את הבעיה החמורה והמקיפה. אנחנו חייבים תקינה איכותית, תקנות לחוק הפיקוח, שעוד רגע יתחילו לעבור עליו ולקבל את התקנות לוועדות הוועדה לזכויות הילד. חייבים לדרוש איכות לגיל הרך. ענת דייג היא ארגון נאורים למען אחריות מלידה ומקדמת חוק המעונות. תודה רבה שהיית איתנו. לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב. כן, ולידיעה שמגיעה ממש עכשיו, מערכות ההגנה הסוריות הופעלו לפני זמן קצר בעקבות תקיפה בדרום מערב סוריה. רואי שרון כתב אלו עני צבא, שלום. כן, דיווחים שמגיעים בדקות האחרונות, גם תושבים בצפון ששומעים פעילות טרנית מאוד של חיל האוויר, וגם דיווחים בסוריה על כך שחיל האוויר תוקף יעדים באזור דמשק. אני מדגיש אבל שעדיין אנחנו לא יודעים אם מדובר על עוד תקיפה בשורת המערכה שישראל מנהלת נגד ההתבססות האיראנית בסוריה, או שמדובר בתגובה על החדירה אתמול תוך שטח ישראל של חוליית המחבלים. הערב דיווחנו שבישראל מעריכים שלא מדובר באנשי חיזבאללה, וככל הנראה, אם אכן מדובר בתקיפה שהיא תגובה, אז גם נראה על כך לקיחת אחריות רשמית של ישראל, וזה נדע בדקות הקרובות. אם מדובר בתקיפה נגד יעדים איראנים, אז לא תהיה הודעה רשמית של דובר צהל, אבל את זה נדע ממש בקרוב. ייתכן שמדובר בתקיפות בכלל בשטח הגולן הסורי נגד מטרות של צבא אסד. ייתכן גם שבאזור דמשק, שאכן הדיווחים בסוריה נכונים ומדובר בתקיפות של חיל האוויר באזור דמשק, גם בעקבות החדירה אתמול כסוג של הטלת אחריות של ישראל על משטר אסד. אני מעריך שבדקות הקרובות אנחנו כן נוכל להוסיף פרטים ולדעת בדיוק מה הותקף הערב על ידי חיל האוויר כפי שמתפרסם בדקות האחרונות בסוריה. רועי שרון, כתבנו עני צבא, תודה רבה. ורועי קייס, כתבנו עני ערבים, שב אלינו לאולפן. מה אתה יודע לומר? מה אומרים בסוריה בעצם? כן, אז נגיד שאנחנו ניזונים כרגע מדיווחים ראשוניים בסוריה. הטלוויזיה הסורית מדווחת שמערכות היום הם הופעלו בעקבות תקיפה בפרוור הדרומי מערבי של דמשק. צריך לומר, זה אזור מועד לפורענות מבחינת הנוכחות של איראן והמיליציות שלה. ישראל כבר, לפי פרסומים זרים, תקפה בעבר, אבל כאמור, אי אפשר לנתק את האירוע הזה, את התקיפה הזאת, ממה שראינו אתמול בערב, אותה הנחת מטען בדרום הרמה מצד חוליה של 4 חמושים, שלפי הערכות, כמו שרועי שרון דיווח, החוליה הזאת היא קשורה לאיראן ולא דווקא לחיזבאללה, וייתכן מאוד שמדובר באמת בתגובה, אבל כרגע אנחנו עדיין לא יודעים. כאמור, אם תהיה הודעה של דובר צה"ל בנושא, אז כנראה שאנחנו נדע שזאת התגובה. אם לא, זו עוד פעולה במסגרת הניסיונות של ישראל לסכל את הנוכחות האיראנית, העברות אמל"ח ודברים בסגנון הזה, אבל עוד מוקדם מאוד לדעת. מישהו שם כבר מייחס את התקיפה הזאת לישראל? ברשתות החברתיות, אבל לפחות כרגע אנחנו לא רואים איזושהי הטלת אחריות רשמית, אבל הערכות אין שמדובר בחיל האוויר הישראלי. טוב, נעשה מעבר חד למזג האוויר. חד מאוד, מעבר חד וחם. יש לנו קצת זמן על התחזית אצלנו, וחם אצלנו, כן, כל מי שחי כאן יודע, אבל יש מקומות שחם קצת יותר. נכון, תשמע, אתה יודע, אנחנו עוקבים בימים האחרונים אחר מה שקורה אצל השכנים, וגם שם, כמו אצלנו, לא רק לנו חם, גם שם חם. אתה יודע, זה מתחיל מחול מבעבע בעיראק, חביתה, כלומר, ביצה שנשרפת מעצמה גם כן בעיראק, ואפילו יונה ששותה מהווישרים של אוטו בסעודיה. בוא נראה את הקטע. מוכן, וכאנה מדע איפור, מן אל-חרארה, סובחן אללה. תשמע, חביתה והיונה זה שוס רציני. כמה מעלות אנחנו מדברים? כן, זה 40 ומשהו. נגיד, היום אנחנו מדברים בסעודיה על 46 מעלות, בקווית 45 מעלות. אנחנו יכולים לראות, בעיראק זה 43, אבל לפני כמה ימים בעיראק ובקווית היו 50 מעלות. וכדי להבין את המצב במדבריות, אנחנו שוחחנו עם בן אדם שנמצא שם, ממקור ראשון ניסינו להבין. עביד רשידי הוא תושב סעודי, נמצא בטבוק, זה בצפון מערב סעודיה, בן 40, עוזר של רופא שיניים, והוא מספר לנו שאפילו הזקנים בטבוק לא זוכרים חוק כזה, יאיר. בוא נראה את חלק מהשיחה שלנו איתו. יש اختلاف في درجه الحراره هذه السنه بشكل
غريب، يعني أول سنة الناس تتكلم بالشيء هذا، أول مرة يعني نتحدث عن الشيء هذا، في اختلاف فعلا في الجو. هو تقريبا الجلوبال وورمينج هو اللي مسوي المشاكل هذه. כן, ההתחממות הגלובלית. אגב, הלבוש המסורתי בטח לא עוזר להם להתמודד עם מה שקורה שם. לחלוטין, אבל בגלל זה בדיוק אנחנו שאלנו אותו בנקודה הזו. איך אפשר להסתדר בחום הזה עם הלבוש המסורתי? הוא דיבר איתנו מחבר שלו, כשדיברנו איתו בבית, אז הוא היה בלי הלבוש המסורתי, אבל כשאתה יוצא מהבית החיה, והוא אומר לנו שסך הכל מסתדרים עם זה. בוא נראה עוד קטע מהשיחה. متعود انا متعود متعود على هو صح فعلا كلامك صحيح فيها حراره بس انا تعودت متعود يعني كيف اشرح لك الطبيعه تفرق بحكم اني زي ما اقول لك عشت هنا ومولود هنا والوالد سعودي ووالدتي مصريه שמע, רואי, אני חייב לשאול אותך, אני תמיד שואל אותך כשאתה מביא קטעים כאלה מהעולם הערבי. אמנם סעודיה היא מדינה ידידותית, הוא יודע שאתה ישראל. לחלוטין, ותכף אנחנו נגיד את זה. ורק נגיד, כדי לפתור את הבעיה, אז אתה יודע, במישורים אז יותר חם, זה אומר לנו שהרבה אנשים בתקופה הזאת של הקיץ עולים להרים, כי שם הרבה פחות חם, וגם הוא מסתובב בימים אלה הרבה מאוד מחוץ לטבוק. ובשאול השאלה שלך, אתה יודע, אנחנו בסך הכל שאלנו אותו, האם הוא יכול לעשות לנו ביקור שם, אתה יודע, שאנחנו נבקר שם, ואמרנו בשמחה, אבל בתנאי אחד, שגם תיתנו לי לבקר אצלכם. הנה עוד בקטע מראה. אי וואללה, אקיד, ואג'י אזורק בעד. ואנת תזורני, מה פיה מושקלה. אחנה ג'יראן, תראה. וכן יסבע תזור אילת, בס... المشكله ماني عارف ايش الاجراءات يعني حتى لما قلت لك على نظام الفيزا הוא צריך לדעת שאלת מלאה כמעט לגמרי, וגם לא כזה זול, נראה לי ששם יותר... נכון, ורק נגיד שאתה יודע, ביממה האחרונה ראינו איזשהו היפוך במזג האוויר, פתאום גשמים בסעודיה, אתה יודע, הכל מתהפך שם, שבוע שעבר שרב, עכשיו פתאום קצת גשמים, שזה בהחלט מעניין, אבל באמת הסיפור שבאמת עוד סעודי מדבר איתנו, אתה יודע, בפנים גלויות... הזמנת אותו לאלת? הזמנתי אותו, ואנחנו מקווים שאולי את הפינה הבאה נעשה אצלו בבית, בפני טבוק, למה לא? עדכונים נוספים על מה שקורה בסוריה בדקות האחרונות. תודה. נעבור בינתיים לארצות הברית ולרגע שהצית שם את המחאה הגדולה נגד האלימות המשטרתית כלפי הקהילה השחורה. כן, זהו ג'ורג' פלויד, כפי שהוא תועד במצלמות הגוף של שני השוטרים ממיניסוטה שעצרו אותו ב-25 במאי, ואחד מהם גם חנק אותו למוות. בסרטון הזה, שהתפרסם באתר הדיילי מייל הבריטי, אפשר לראות ולשמוע שלב אחרי שלב את המעצר ובעיקר את הפחד של פלויד. Please don't shoot me, Bazaar. Please don't shoot me, man. Step on the face away. You're not shooting me, man. I'm not shooting. Step on the face okay, away. Okay, please, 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 man. Please, please. I didn't know, man. Get out of the car. I didn't know. כן, בהמשך הסרטון נראים גם כמה עוברי אורח שניסו לתעד בעצמם את המעצר, וגם פלויד נשמע מתחנן כמה פעמים בפני השוטרים שיאמינו לו שהוא לא פושע. I'm not that kind of guy. Stop, I'm not that kind of guy. Stop. Please. I'm not that kind of guy, Mr. Officer. Please. Stop. Face away. Please, man. Don't even by myself, man. Please. I'm just claustrophobic. That's it. Oh, you're still going in the car. כן, נזכיר רק שפלויד נעצר על ידי השוטרים בצד הדרך אחרי שבעל חנות סמוכה לשם דיווח למשטרה שפלויד שילם לו לכאורה בשטר מזויף על חפיסת סיגריות. רועי קייס, כתבנו על הערבים החושבים אליכם בדיקון לגבי סוריה. כן, אז יש הודעה של דובר צה"ל שמאשרת שאכן מסוקי קרב ומטוסי קרב הם אלה שתקפו, זה באזור הגולן הסורי. בתגובה, כאמור, להנחת המיטה אתמול על ידי החוליה של ארבעת המחבלים בדרום הרמה, חוליה שסוכלה כאמור, תקיפה של צה"ל בדרום הרמה, צה"ל מאשר. צריך לומר שהוא תוקף אזור שיש בו נוכחות גם של חיזבאללה, גם של מיליציות פרו-איראניות. אנחנו עוד לא יודעים את התוצאות של התקיפה, אבל יש אישור של דובר צה"ל, וזה כנראה כיוון שזה באמת תגובה על האירוע שראינו אתמול, אותו הנחת מיטה. בהתחלה באמת לא היה כל כך ברור אם מדובר בחוליה של המיליציה הפרו-איראנית או של חיזבאללה. האם זו התגובה? בדיוק, אבל לפחות לפי הערכות הערב, זו חוליה שהונחתה לפחות מאיראן.
לא על ידי חיזבאללה, אתה יודע, יש הבדלים, למרות שחיזבאללה זה גם איראן. כן, ברור. אבל מה זה אומר? שהתגובה של חיזבאללה עוד בוא תבוא? כן, התגובה של חיזבאללה עוד בוא תבוא. כאמור, חיזבאללה לא קיבל אחריות גם על האירוע אתמול, גם על האירוע בשבוע שעבר בארדו, ובעוד יומיים יש נאום של מנהיג חיזבאללה חסן נסראללה, ואולי שם אנחנו נקבל יותר רמזים למה הארגון מתכוון לעשות. אבל כאמור, האירוע הזה, מה שקורה הלילה, חיל האוויר תוקף יעדים בגולן הסורי, כנראה למיליציות פרו-איראניות, בתגובה על הנחת המטען אתמול בדרום הרמה, הנחת מטען של 4 מחבלים שחוסלו. שחוסלו גם כן. אורי קייס, תודה רבה לך. תודה. עדכון הזה. עכשיו משהו אחר לגמרי, בבריסטול שבדרום בריטניה מצאו דרך לקיים את פסטיבל הכדורים הפורחים השנתי, או את פיאסטת הבלונים של בריסטול בשם הרשמי, למרות הקורונה. זה לא רק יפה, זה גם ממש, כן, סוג של מבצע חשאי, כמו אירועים רבים. גם הפסטיבל הזה כמעט בוטל בגלל הנגיף והאיסורים על התקהלויות, במקרה הזה התקהלות בפארק שאליו מגיעים בכל שנה אלפי תושבים, אבל לא בקלות מוותרים שם בבריטניה. הם שינו את מועד האירוע וגם את המיקום שלו, ואפילו שמרו אותם בסוד כדי להרחיק בריטים סקרנים. בבוקר נשאר רק להודיע לתושבים להסיט את הווילונות. We're asking Bristol this morning to go on their doorstep, go in their back garden, and hopefully see the sort of this magnificent sight that they're so used to. Hopefully, we are bringing the balloon fiesta to everyone's doorstep. הגענו למנת התרבות הלילית שלנו, מוזיקה בצל קורונה, והלילה נמצא איתנו הזמר והיוצר טל סונדק. לילה טוב, טל. לילה טוב, יאיר. מה שלומך? שלומי בסדר, בסדר גמור, יופי. כמה שאפשר. בוא נתחיל עם הפרויקט המדהים שיזמת עם האלבום שירתם, שירתם הלא מוכרת של המשוררים הכי מוכרים שהלכו מאיתנו ב-20 השנים האחרונות. ספר לנו עליו קצת. נכון, לפני חודשיים יצא לי אלבום חדש בשם שירתם, ובעצם באלבום הזה יצאתי למסע מוזיקלי. נפגשתי עם בני המשפחות של המשוררים הכי גדולים שאיבדנו בשנים האחרונות, שהם כבר לא איתנו, וביקשתי מהם טקסטים לא מולחנים מתוך המגירות, והם נענו לבקשה שלי, וקיבלתי טקסטים יפהפיים, לא מולחנים. פשוט רעיון מופלא, מופלא. כן, אז באמת בביגות מי הלכת? מהמשפחות של אהוד מנור ונומי שמר, נתן יונתן וחיים חפר ומאיר אריאל, וכל הטקסטים האלה היו בשולחן העבודה שלי, עברו לשולחן העבודה שלי, ואז חיכיתי לפיצוח הנכון, איזה ערב נסעתי לראות הופעה של רמי קליינשטיין. אני זוכר שככה, תוך כדי ההופעה, אמרתי לעצמי, הוא חייב להלחין לי את השירים האלה ולהפיק אותם מוזיקלית. למחרת כבר התקשרתי אליו, סיפרתי לו על הרעיון שלי, הבאתי לו לראות את הטקסטים היפהפיים האלה, הוא התרגש מאוד, מאוד, מהיוזמה ומכל הטקסטים, והחליט שהוא מלחין את כל השירים האלה ומפיק מוזיקלי אותם. זה פשוט מקסים, והרעיון הזה, הרעיון הזה, טל, הוא רעיון מאמן, ואתה תבצע לנו את השיר הלילה, איש המפוחית של מאיר אריאל, ממש בקצרה, כזמננו תם, למה דווקא השיר הזה? נסעתי לפרדס חנה, ופגשתי שם את שירה, אז ביתו המקסימה של מאיר אריאל, ומאיר אריאל מבחינתי הוא קוסם ולעטוטן של מילים, היכולת שלו לרגש, היא פשוט מדהימה, ואני לא יכולתי לעמוד מול הטקסט הזה, שמספר על איש מפוחיות שמנגן ושר, יש לו מפוחית אחת בשביל לצחוק ואחת בשביל לבכות, וכדאי כן. להקשיב לטקסט הזה ולמה שרמי עשה, חגיגה צוענית לגמרי מהטקסט הזה, ואיתי נמצאים אלעד הדר על הפסנתר וסלית להב על האקורדיון. נשמע את זה עכשיו, טל סונדק, זמר ויוצר, תודה רבה, לילה טוב, איש המפוחית. לילה טוב. תשמעו סיפור, מאיר לעיר, מכפר לכפר, הוא נע ונד עם מפוחית של פה ומפוחית של יד עם צרו ישן שלא נקוב ומחורר ואיפה שמחשיך עליו נשאר ושאר זמירות וניגונים שירים וגוזמאות עם ידיעות וחידושים והמצאות ואגדות ומשלים בחרוזים רזים סודות ומסרים ברמזים
הוא שר ומנגן בשתי מפוחיות, אחת בשביל לצחוק, אחת בשביל לבכות. תרצה תטיל מטבע כסף אל עצמו, אומר שהוא בסך הכל מעין צינור. תזמין אותו לקורס שחר, ישיר לך בכל ניחר, בשמץ קצב, שמץ עצב, את שירך. לנסוע כך מקצה סיביר, אדום אורל, נראה יותר כמו עונש, כמו מכת גורל. אם הוא בורח לא אשאל ממה ממי, כי הוא החוט של אהבת אבי אמי. שעות שעות מפוחיות, עם צוחקות עם בוכיות, והשומעת חיש יודעת אות לאות. יועיל כבודו להביא לאיש צעיר בקצה סיביר, האם אוהבת כן חושבת, בכל אופן כך השיר. השתחררו ונפגשו והתחתנו, ובין כל הקלייזמר ששתו ניגנו, היה אחד אביון. התחזית בחסות זכותי, מה שמגיע בלי להגיע. כן, גם בשיחת וידאו מהבית. כן, הגענו לתחזית. מחר וביום רביעי יהיה קצת פחות חם, דגש על קצת, וזה לא יימשך יותר מדי זמן, כי ביום חמישי כבר תהיה התחממות קלה, בדגש על התחממות. וביום שישי הפתעה, כן, יהיה חם עוד יותר. התחזית בחסות זכותי, מה שמגיע בלי להגיע. כן, גם בשיחת טלפון. סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו תמיד בפייסבוק. חפשו רומי נוימרק בעברית, את התוכניות המלאות שלנו. אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב, מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל, 24 שעות ביממה. רומי נוימרק תהיה כאן גם מחר בסביבות 11. עכשיו פרק בסדרה האמריקאים. לילה טוב ושקט.